כן, אתה אמרת שהבורא העולם יכול להכל. עכשיו הוא ברא אותנו, והוא ברא חלק, כל אחד, כל יש לו יהדות. הוא ברא את היהודים. עכשיו ביהודים הוא חילק אותם לשתיים, יש את החסידים ויש את החילוניים. עכשיו, למה הוא לא רק עשה חסידים? يعني זה היה חוסך הרבה בעיות, לא? ובכן, הקדוש ברוך הוא לא עשה את החלוקה. אז מי עשה? כל אחד בוחר, אחד החליט להיות חסיד ואחד החליט להיות חילוני. לדוגמה, מה אתה היום? שומר מסורת. אז יש עוד סוג אחד. זאת אומרת, אתה החלטת להיות שומר מסורת ותו לא. אתה החלטת לא להיות חילוני גמור ולא החלטת להיות חסיד גמור. נכון. זאת אומרת, אתה מחליט. הכל צפוי והרשות נתונה, הקדוש ברוך הוא נתן רשות לכל אדם לבחור. לכן הוא אומר לו בתורה, אם בחוקותיי תלכו, זאת אומרת, זה תלוי בכם. אם תחליטו ללכת, יהיה לכם כך וכך. ואם לא תלכו, סימן שזה מסור ביד האדם להחליט לאיכן הוא רוצה ללכת. ועל זה יש שכר ועונש. נו, בסדר, אבל אתה אומר שכולם צריכים ללכת בדרך היהדות. לא אני, הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא, אז למה לא כולם הולכים בדרך היהדות? אני שואל אותך, למה אתה מסורתי? אני שואל אותך. אני חסידי? אתה יש לך שלובות. אבל אתה, למה לא? ככה החלטתי. גם אני. אבל אתה פה לענות על התשובה שלי. עניתי לך. לא קיבלתי תשובה. אתה רוצה להיות חסיד? בלי נדר. בוא, הנה, בוא נתחיל, בבקשה. בוא. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שחיינו והגיענו לזמן הזה. אמן.